היי, טוב, קודם כל אני מבקש סליחה מהרב שליטה, אני הייתי בחוץ, גם אני התמוגגתי מנחת, היי, היי, איזה שמחת החג, מגיע לו הרבה מחיאות כפיים רבותיי, באמת, מגיע לו. גם תלמיד חכם, גם יודע להעביר את הדברים כמו שצריך, גם בבטיחות, גם באהבת ישראל. מה, מה זה? המצלמה, כן, המצלמה, חבר'ה. הכל בסדר רבנו, המצלמה, איפור, הכל טוב, סגור. סגור, יפה מאוד. טוב, הייתי שבוע באיזה תחנת דלק, ראיתי איזה אחד ככה בן 200 וזה, ראיתי אותך בטלוויזיה. ראיתי אותך בטלוויזיה, אמרתי, שמע, לא, זה בסדר, זה לא אני. אמר לי, מי זה? אמרתי, שמע, זה קוסם אחד שנמצא ככה באזור שלנו. אומר, כן, יש קוסם אחד שבאמת דומה לך, קיצור, בסוף שכנעתי אותו שזה לא אני, זה מישהו אחר, הוא היה בהידברות. קיצור, רבותיי, שימו לב, טוב, בסדר רב, אני יכול להתחיל לרב? אז קודם כל, הרב שליטה, יישר כוח גדול, שפע ברכה והצלחה, להגדיל תורה ולאדירה, באמת, שיח חיל, רבו ישראל. ולא היה נעים לי ככה להיכנס ולהפריע שהוא ידחה גם מאוחר, אבל אני יודע שהרב מתוק בדבש, ככה, וכן, וחסד ורחמים, והציבור היקר, כולנו רוצים בסייעתא דשמיא ככה להמשיך, ככה, אחרי השראה של הרב, גם להמשיך ככה להתחזק ולהתעלות, לפני מתן תורה. ואתם יודעים, יש לנו בעיה, הייתה לנו באמת, היה לנו חודש, כמו שהרב אמר, שמעתי כמה זה, חודש לא קל, כן, שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, כסח בא, בלגן שלם, חבל הזמן, היה זה, האישה כמה עצבנית, שמתם לב, כמה עצבנית, כמה עם פרצוף עצבני, כן, לא חוץ משתי, כן, לא יודע, זה מצולם, כן, כמה עצבנית, חבל הזמן, חבל על הזמן, אתה יודע, אנשים כמות, אתה יודע, בשיא עצבים, אתה יודע, טלטל יוצא מהכיסוי ראש, כולם ככה, חבל הזמן, והגברים מחפשים איפה ללכת, כן, ערב פסח מלא הרצאות היה, הייתי בלב, אנשים באים, למה, עיקר לברוח, הוא הולך סעודת המינים, הולך להלוויה, הולך לכל, איפה אתה נמצא, העיקר לא בבית, לא משנה איפה, העיקר לא בבית, חבל על הזמן, השתבח שמולד בן אדם, כן, וחפה, ועכשיו הגיע ליל הסדר, השתבח שמולד, מגיע ליל הסדר, שבים כולנו בליל הסדר, ואז, אתה יודע, הגברים עייפים, מה זה עייפים, מה זה עייפים, כולם עייפים, נרדמים, אתם יודעים, נרדמים, שאנשים נרדמים, אני יכול לעשות תחקיר על נרדמים, הרב, 20 שנה שאני כבר מדבר, אני יודע כל אחד, כל ציבור, איך הם נרדמים, אתה יודע, חסידים שנרדמים, לא צריך כלום, חסיד נרדם אוטומט ככה, שם את הראש ככה, ישר נרדם, כן, יש לו אפליקציה, ישר נרדם כרגיל. ליטאי שנרדם, זה עם כל המצב, עושים עסק מזה, הוא מפנה את הסטנדר, מוריד את המשקפיים, ככה, ככה, הוא קם אחרי 25 דקות ככה עם הסימן של כאן, ואז כאילו שעושים משקפיים, בודק מהשעה, הוא לא רואה, ואז בלי משקפיים הוא רגל. וזה קושייה עצומה, כאילו, איך כאילו בלי משקפיים אתה רואה יותר טוב, כי זה סתם קושייה, כאן זה חיון של רבי עקיבא איגר. בקיצור, טוב, זה, אחד זה חסיד, אחד זה ליטאי. ספרדי איך נרדם, ספרדים אין עליהם בעולם עוד. ספרדי, הגעתם פעם לכל אלה של ספרדים אחרי צהריים, אחרי סעודה, ספרדים יש הרבה סעודות, כן? אצל הספרדים, כל אשכנזי, אתה יודע, מקסימום קרקר, אתה יודע, וגם כשאתה מוציא את הקרקר, יוצא קמח, אתה יודע, זה קרקר, אתה יודע, שנפוליאון קיבל מתנה מהחזוניש, רגע, בן גוריון עושה מהחזוניש, קיבל שם, אז תצא ברכה. בקיצור, אבל אצל הספרדים, כל שנייה, סעודת מצווה, כל שנייה מגיעים, רבותיי, עברתי טסט, בכבוד, סעודת תודע, רבותיי, סעודה, הושע בן בארי, יש כאן ביצים נקניקיות, רבותיי, סעודת תודע, מה קרה? חמתי נפטרה, ברוך השם, כן, כל אחד והישועות שלו, אתם יודעים, לפי עניינים, שמים שם סעודות וכולם, שם ככה מגן נגד סעודות, ואתה יודע, אברכים אחרי שאוכלים ארוחת צהריים, פתאום השטנגל קצת יורד. זה מה אתה שומע, הוא נגיד בגמרא. ככה זה נשמע, שמישהו מכיר כאילו המואזין הלך לאשפוז, מפחיד, כן? למה אכל, חבל הזמן, זה נשמע, מה זה, עכשיו שמגיע אחרי צהריים, כן, בצהריים, עדיין בהפסקת צהריים לכהן הספרדי, דיברנו על הסוגי הנרדמים, ואתה רוצה לקראת איזה ספר קטן בספרייה למטה, פתאום אתה קולט שתי גרביים אפורות בבצבצות ככה, יש, הבכים ספרדים, לא מבנית, הוא עייף, הוא שם שני ססלים, מוריד את הנעליים וחונק את העם, חביבי, אין לו שום בעיה, חביבי, כן? שהרי אקזמה לא ננעלו, חביבי, מוריד לך את העניינים, הכל ביישוב הדעת, הכל באורות, זה בסדר. רבותיי, הקרב הסודים, הגיע ערב פסח, לחץ, ילדים וכולי, ואז מגיע הלילה הגדול שאבא עייף, אבא עייף, וילד רופר. אבא, ספר יציאת מצרים, אבא, דבר, אבא, תגיד משהו יציאת מצרים. אומר לו, בלי, אני אגיד לך יציאת מצרים. היה במצרים, אנשים חזרו מעבודה קשה. והיה להם בן שרצה סיבור, אחרי שחפר לאבא, חפר, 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 קדח, טוחן, מרקד, זורה, חפר, חופר, חבר על הזמן, אתם יודעים חופרים? אני גר בבני ברק, אני מכיר חופרים טוב, כן? אני גר בבני ברק, בני ברק, לא כולם חס חלילה, כן? אבל יש קצת כאלה, אתה יודע, שיודעים לחפור, אני מזהה אותם. אתה יודע, היה פעם איזה אחד הגיע מבת ים, הוא היה בעל תשובה. בטעות התיישב ליד איזה חופר אחד בבני ברק באוטובוס, 7 בבוקר, והוא בעל תשובה. הוא שולם עליכם, והוא סנטרחצן, מחצן קריצן, טרופצן, טרחצן, באבו אבו אטריצן, בעל תשובה. אתה בעל תשובה? גר צדק, סודני, אריתראי, ווסדה. תגיד לי, ההורים שלך אוכלים כשר עם קוף או עם קף? תגיד, רגע, אמא שלך אוכלת חזיר עד היום, כאילו, זה ממש... רגע, והם באים לבקר, והרב שלך גם בעל תשובה, או גם שהוא גר צדק או סודני? שואל שאלות וכולי.
כמה אתה מרוויח בכולל, וכמה אשתך מרוויחה, ושואל אותך שאלות, חביבי, מה מספר כפכפים שלך במקווה, אתה יודע, שואל שאלות, לאט לאט הם חופרים, להגיד לשאלות שאתה בעצמך בתור אתה לא יודע את התשובה, כן, זה כן, כן, הוא מגיע לעומק בחפירה שגם אתה בתור אתה לא יודע את התשובה, בקיצור, רבותיי, המצב, הוא שואל אותו באוטובוס, תוכן אותו איזה 10 דקות, תוכן אותו, מאיפה אתה, מספר תעודת זהות וכולי, בבא, אחרי איזה 10 דקות שואל אותו, רגע, לא שאלתי אותך, מה המזל שלך, אמר לו, אחי, המזל שלי שאני יורד בתחנה הבאה, אני שמה, זה המזל, כן, זה המזל הגדול, תחנה הבאה, אני כבר לא כאן, בקיצור, אתה, לחץ, לחץ, לחץ בבית, לחץ בבית, אבל מגיעים בלילה, אבא, ספר, אמר ברבר בשלן, למה שמים את הכיתה ללבן אצל אשכנזים, לא רגילים לשים כיתה ללבן, הרבה המשתה ברורה בסימן תפיין ב', שמים כיתה ללבן, מה העניין ששמים את הכיתה ללבן, מה הנקודה, אני רוצה היום לדבר על זה בסייעת לדשמיים, אני אגיד לכם מה אמר ברבר בשלן, אבל אנחנו נדבר יותר בסייעת לדשמיים, מה שאומר, האם רמת, למה שמים את הכיתה ללבן, מה זה קשור לספרדים שלא שמים, אז א', יש את המרוקאים ששמים את הג'לביה, כן, עם הקרה של ביבי, לא יצאנו ממצרים, זאת אומרת, סבא שלי, זה 80 איש, עד שמתחיל ביבי, לא מוותר על אחד, ביבי לא, ביבי שחד בהיריון, 8 פעמים, אולי זה תאומים, אולי שלישייה, אולי בן ובת, אולי ירוש ממשלה, וכו', וקיצור רבותיי, ככה מעבירים אחד עם השני, טוב, אם מעצבנים אותו, מההתחלה, מתחיל מההתחלה, ביבי לא, כמו בהבדלה, סיפרתי לכם, אליהו הנביא, כן, הוא היה 130 פעם אליהו הנביא, כן? אחרי שאתה נפטר מוות קליני, עם כל הפסוקים שהוא אמר, 130 פעם אליהו הנביא, והוא היה סופר את זה עם אצבעות, אליהו, הנביא, אליהו, הנביא, אליהו, מצבינים אותו, מההתחלה, כל מוצא שבת איזה 800 פעם אליהו הנביא, עד שאליהו נגלה לסבא שלי, אמרתי, תשחרר אותי, אחי, שומע, כן, יש לי בריתות מחר, אתה לא יכול לשגע אותי כל מוצא, אתה שבת, תשחרר אותי, אחי, די, תשחרר, כל מוצא שבת, עד שהוא שחרר אותו באמת, בקיצור, רבו ישראל, מה שלא יהיה, ביבי לא, וכי הוא לא יסוף, אבל גם מי שלא לובס את הגעת, הקט, הקיטל, יש בזה מוסר גדול, רבותיי, על מה שאמר החידושי, האם רמת ביגור, שאמר החידושי הרים, רבותיי, אבל לפני כן אגיד לכם רבי במשלן שזה דבר ידוע, רבי במשלן אומר שאבא מאוד מאוד עייף, מאוד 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 עייף, מאוד עייף, והילדים אתם יודעים לא תשאיר רבי נושא הכל הגדול, חיים טובים ארוכים, כל הישועות, סליח, רק שמח, רק שמח, כל טוב. שפע ברכה והצלחה, אפשר להגדיל תורה ולאדירה. בקיצור רבותיי, אומר רבי במשלן, הילד רוצה תורה, הילד רוצה, תספר לי אבא. ואתם יודעים, הילדים מאוד מאוד חכמים, פיקחים, כן, הילד הוא פיקח, פעם איזה ילד אחד שאל את אבא שלו, אבא, תגיד לי, למה מבוגרים יש להם שיער לבן? אבא אמר, זה הזמן עכשיו לתת לו מוסר. למה מבוגרים שם שיער לבן? שהילד משגע את האבא שלו, לאבא נהיה שיער לבן. אומר לו, אבא, עכשיו אני מבין למה סבא כולו לבן. הבנתי. הבנתי, אחי. הבנתי, אבא, אתה לא פרייר. אני רואה שאתה לא פרייר, אבא. יש עליך, אחי. יש. ידעתי שאתה אבא של הסמכות. בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב. בקיצור, הילד רוצה דברי תורה. ואבא, איפה? אומר, אומר פעם משתן, דדע לך, אתה מאוד עייף. מאוד עייף מכל הסדר, מהבלגן, מהעניינים. אבל דע לך, אתה שם קיטה לבן. מה זה קיטה לבן? אז יש, וזה מחלוקת. יש שומרים שזה בגד של שררה, ואז כביכול שאדם מרגיש טוב של החג, ויש שם הפוך, זה בגד של המתים, בגד שמזכיר את יום המיטה, שאדם יזכר, כתוב שבליל הסדר מוזגים אחד לשני את הכוסות, בדרך שררה, בדרך כבוד וכולי, מזכירים לבן אדם, לא תגיע יותר מדי חביבי, בסוף חביבי מאוד מאוד דבש ולרוח, שתקוות אנוש רימה, אדם מתחת לבלטות, כן, אתם יודעים, אחד פעם הגיע לקברן, איזה אחד בן 114 ו4 חודשים, הוא כבר היה על רטט, אוטוטו מצב שקט, הוא ניגש לקברן, אומר לו, שמע, אני רוצה שתעשה לי קבר יפה, אני עוד חודש רוצה להיפטר, שנגמר הביטוח לאומי, אין לי כבר מה לעשות כאן, שנגמר הביטוח לאומי, ואתה יודע, אני רוצה שתעשה לי קבר יפה. אומר לו, אל תפחד אחי, עושה לך קבר של הסמכות, יתומים יפים, שיש, משהו אקסטראורדינר. אומר לו, איך אני יכול לדעת שאתה תותח? הוא אומר לו, חביבי, אני 40 שנה קברן, אחד לא התלונן שם, אחד לא קם להתלונן, תהיה רגוע, הכל בסדר. רבותיי, בקיצור, שימו לב טוב. מגיע בן אדם, אומרים לו, בליל הסדר עייף, אומרים לו, תשמע ידידי יקר, תיזכר שאתה עוד מעט הולך, אתה יודע, אחרי 120, אתה יודע, ממנו קצל עובר, רבותיי, החיים שלנו טסים, חביבי, אתה ילד קטן, רוצה את העיניים, פותח את העיניים, אתה כבר נער, צב את העיניים, פותח את העיניים, אתה כבר חתן, צב את העיניים, פותח את העיניים, אבא, צב את העיניים, פותח את העיניים, סבא, צב את העיניים, פותח את העיניים, סבא רבא, צב את העיניים, ואז הוא לא פותח את העיניים, אחי, אתה בדרך לאבא, אני שומע, לאן אתה רוצה להגיע, חביבי, תהיה חזק למעלה, אין לה נגיע, בקיצור, רבותיי, המצב לא פשוט בכלל, המצב בעייתי, רבותיי, אחרי 120 שנה, אדם צריך לזכור שהיחידים שיכולים לעזור לך זה הילדים, לכן לובשים קיטל בליל הסדר, שאבא יקבל גשמק ושתעגן, שיזכר שהוא יהיה מתחת לאדמה, הקדיש והדברי תורה והחיזוקים והיראת שמיים שקיבלו בליל הסדר, זה הדבר היחיד שיכול לעמוד לאבא הזה אחרי 120 שנה של אבא. עד כאן ברור רבו ישראל, יש לנו תירוץ אחד, של מי? של רב מאיר פרמישלן. אני היום איתכם ביחד בסייעת לדשמיא, אתם יודעים, אני מאוד מאוד חשוב לי, זה שלי רבנו, זה שלי, זה הגדול, יד ראשונה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, השתבח שבו ברור לו, אח, תודה רבה להשם יתברך. אני בא מהרצאה אצל אשכנזים, גם הכינו לי קפה, אבל של אשכנזים. אחרי שסיננו את זה בברזים וכל זה, אתה יודע, זה
אתה יודע, זה נגיעות קפה, אתה יודע, מים בנגיעות קפה, בטעם עם חלור ואבנית, לא, באמת היה בסדר, לא אחד, לא יודע, לא התחברתי. יש, אתה יודע, האוכל של אשכנזים כל השנה כולה, זה לא בדיוק אוכל, כן? אתה יודע, זה יושב בצלחת, זה מדין אוכל, זה לא אוכל, זה מדין אוכל, כן? כמו בישיבות, יש אוכל ויש מדין אוכל, כן? כאילו, זה מדין לא אוכל, זה אוכל, כן? יש להם, אתה יודע, יש להם רופים, חותמת של איכילוב, אתה יודע, וגם דגים, אתה יודע, הדג אומר לך, תאכל, תן ביס, ניפגש בטרם, בוא, בכבוד, תן, בוא, אתה גבר, תאכל, בכבוד, בוא, תנסה. מגיע פסח בכלל, אני פעם אכלתי עוגה של פסח של אשכנזים. היה כתוב שם, עוגה כשרה לפסח לדות אשכנז, ללא בעיית שמורה, ללא בעיית שרויה, ללא בעיית שמורה, אני טועם זה גם ללא בעיית עוגה. אין שום קשר בין זה לבין עוגה, כן? העוגה והסקית אותו טעם, שאתה מחשב לה. דרך אגב, אני צוחק, יש להם, אחלה אוכל, אבל דרך אגב, אני השנה עליתי על המתכון של הקוקה קולה, כבר שנה שעברה. איך? כתוב שהקוקה קולה כשר גם לאשכנזים לפסח. אז אם הקוקה קולה כשר לאשכנזים לפסח, מה יש בפנים? ביצים. תפוח האדמה וגזר, זה קוקה קולה חבר'ה, לא צריכים יותר מדי, לא צריכים את הרב לנדו בשביל לדעת הסוד הזה, הנה גם הרב גלזר גילה לכולם את הסוד הזה כאן בשידור, רבותיי שימו לב טוב. לכן, אני יודע, פשט ראשון שאנחנו יוצאים, אני חשוב לי מאוד, כמו שאתם יודעים, חשוב לי מאוד שהמסרים ייקלטו, אנחנו עושים את זה בברה סמיכה, אבל המסרים, מסר ראשון שלמדנו מרבר במשלן, למה לובשים לקיטל בראש ליל הסדר? לובשים את זה להזכיר לבן אדם, חביבי, אחרי 120 שנה היחיד שיכול לעזור לך, זה הבן, לכן תשקיע, תשקיע, תן לילדים, תשקיע, עד כאן רבותם מובן, יפה מאוד, אבל אני רוצה להתמקד יותר במה שאמר הרב הקדוש מגור, אמרו לו, ששאל פעם את אבא שלו שהיה קטן, תתי, פוסט טרחצן מחצן קריחצן קיטלין דפייסח נטרוחצן מחצן קריחצ, אמר לו, באבו אבו הטריחצן טרוחצן טרחצן נפון דטרחצן דמחצן, אמר לו, פיסן טרוחצן טריח, אמר לו, אל תעשו להבין מה אמרתי, אני גם לא הבנתי, בקיצור, אמר לו, אבא, תגיד לי, למה אנחנו לובשים את הקיטל הזה בליל הסדר? אז הוא אמר לו, שאדם לובש בגד שחור, הוא לא פוחד להתלכלך. אבל כשאדם לובש בגד לבן, הוא פוחד להתלכלך. אז שלא תתלכלך. זה היה, טוב. אבל שהייתי ילד קטן, הבנתי. כן, אתם יודעים, אנחנו בפרט גברים, אתה יודע, הגבר זורם, אתה יודע, הגבר אחד של פומה, אחד של דיאדור, אמירו, אתה יודע, הגבר, גם שיש לו קטע מתחת לחולצה, מתחת לחולצה, סוגר, הכל בסדר, אחי, מי רואה, מי שומע, הכל מצוין, אתה יודע, הגבר הוא זורם, אתה יודע. אישה יכולה לחפש תחפושת חודש. הילד שואל, אבא, לא מוצא תחפושת, למה להתחפש? אומר, שים עליך מגבת, תחפש לבלן, אחי, אתה יודע, זורם. זרי, זה אחלה תחפושת, אחי, זה משהו יפה. אין לו, לא ראיתי תחפושת של בלן. תקבל, שים עליך איזה מגבת, תהיה תחפש לבלן. או שים עליך איזה, תקנה איזה רובה, תהיה שוטר. אומר לו, אבא, מה עם המדים של השוטר? אומר, תהיה שוטר סמוי, לא נורא. אתה יודע, האבא זורם, חבל על הזמן. בקיצור, גברים הם זורמים. נשים הם יותר, אתה יודע, רוצות שהכל יהיה בסדר, שהכל יהיה מדויק. רבותיי, שימו לב טוב, אני שואל פה שאלה. הוא אומר, שהייתי קטן, ככה, אמר רבי גור. הבנתי. לא להתלכלך, כמו שאמא אומרת, תיזהר, אל תתלכלך. שכן אוכלים, אתה יודע, עם החיתול הזה, ואוכלים, ושמים עליהם כמו טייס, אתה יודע, כמו מדביר, הוא בא, נכנס כאילו לכוורת של הדברים, שלא להתלכלך, לא חס חלילה לחליפה, שהוא השקיע עליה חוץ מהקמחא דפסחא שהוא קיבל, עוד 50 שקלים בתשלומים. אז הוא רוצה לשמור על החליפה שלו דרס, אבל, הוא אומר שגדלתי, הבנתי, זה לא הפשט. זה לא הפשט, יש פשט אחר לגמרי. מה הפשט? שבליל הסדר, כתוב באריזל, שבליל הסדר כל אחד מאיתנו מקבל נשמה חדשה, חביבי. ליל הסדר קיבלנו נשמה חדשה, עם ישראל יצאו במצרים, תחילה למקרה קודש, זכר ליציאת מצרים. אומר רב מוישה מקוברין, יהודי רוצה לדעת מתי אני מתחיל להתקדש ביציאת מצרים. איך עם ישראל, חביבי, היה גוי, בקרב גוי. עם ישראל גויים, מה זה? עבדו עבודה זרה. הם עבדו עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה. הגמרא מסכת מגילה דף י' עמוד א', הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. הייתה כיתור גדול על עם ישראל. וואה, בוי, היה צ'יצ'ו, איראני, היה שפלקה, היה דרבקה, מה הולך כאן? בסוף עם ישראל ניצלו. למה, מה היה להם? אז פשט אחד, היה להם מצוות וערך מתבוסס בדמייך, דם פסח ודם עילם. אבל היה עוד משהו, רבותיי. בליל הסדר, כולנו מקבלים נשמה חדשה. נשמה חדשה. דרך אגב, מצווה לספר ביציאת מצרים. מי שקצת יודע קבלה, לא צריך לדעת יותר מדי קבלה. בשביל להבין מה אני אומר, ספירות, יודעים מה זה ספירות? ספירות, נכון? יש את זה גם בכל סידור ספרדי. אתם יודעים, סידור ספרדי, עד שהתפילה מתחילה זה 40 דקות, עם כל האי רצון שיש בפנים, כן? עוד לא קמת בבוקר, אי רצון, ופתאום אתה קולט את הספר, עושה גילוי דעת, מקח וממכר, התרת דדרים, אתה אומר, ריבונו של עולם, הוא לא קמתי, אחי, מה קשור עכשיו? מקח וממכר, התרת דדרים של פסח וזה, חמץ, בבטל ובוטל, זה, עוד לא פתח את העיניים, אי רצון כזה ארוך של הבן ישחי, ופתאום פתח אליהו, וסגר דוד, נגמר, לא נגמר הסידור. אשכנזים, חביבי, הם קמים בקלאסה, הוא קם, יש לו שתי ברכות, אלוקי נשמה וזה, תקתק, לך תשתה משהו, תחזור אחר כך. גם ברכות השחר הם עושים מיקס בקטנה, אתה יודע, גם בתפילה, אתה יודע, זורקים איזה מילה כל איזה חמש דקות. הללויה, הללויה.
הלליו, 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 שתם עכשיו, קצ'אבס, קצ'אבס, קל, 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 קל מאוד. ספרדים זה קשה חביבי. הצורי והציפורן, הלבנה, לבונה, מסקל סיבים, סיבים, קוסט, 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 קוסט. יש להם ויכוח עם השין, לא יודעים, זה קוסט או קוסט. תגיד את סתם, אבל אני אומר קושט. אתה יודע, אצל מורקאים יש משהו מעניין. אני הייתי בטוח של מורקאים, אין להם שין. ככה הייתי בטוח. שיר השירים, כאילו. סיר הסירים, אסר לסלומו, יסכן עם נסיקות פיו. אין להם שין, נכון? סיר הסירים, אין שין. עד שהגעתי לסוסתי ברברו, לשושתי ברכבה. רגע, אחי, אז יש לך שין כפרה עליך. אז יש לך שין, כאילו, שש אנוכי על אמרתך, שש, כן, שש ההסעות על אמרתך, אחי, רגע, כפרה, רגע, אז יש לך שין, זה קושייה שאין, אין, אין יישוב, זה קושייה חזקה, אין יישוב, רבותיי, שימו לב טוב, אז כמו שאמרתי, רבותיי, שימו לב טוב, סידור ספרדי, הוא קורא לך קורבנות 40 דקות, חביבי, אהרון הכהן בינתיים אכל את הקורבן והוא עדיין קורא, הצורי, והציבור עדיין, חבל הזמן, קורא, ואחרי זה פתח אליהו 50 דקות, שאפילו אליהו לא פתח כרד אליהו, אתה יודע, רגע, קורא וקורא. וגם שנגמר התפילה זה לא נגמר, אלפה בלטה, בראשית אמן, פרק שירה. אמרתי לכם, עכשיו הרבנים יצאו נגד פרק שירה לנשים נשואות. למה? כי פעם האישה הייתה מתפלט בנך וערבית, הגבר המתקשר באמצע מלה. היא אומרת לו, פותח את ידיך, מספיע לך רצון, סובר לך השם חופים, היום היא באמצע פרק שירה. הוא מתקשר ואומר לו, חמור, מה אומר? אומר, מה אומר? אומר שהוא מגרש אותך. היא הלכה לבית הכנסת, שמה פתק, קראתי 40 ימים ונושעתי, סוף סוף הוא גירש אותי, שנים, שתבח שמולד. וקיצור רבותיי, שימו לב טוב, קיצור, אתה יודע, אצל הספרדים זה כזה כבד, תפילה חבל על הזמן, ככה מתפללים, ככה עם כל הגשמק, עושים תפילות רציניות וכו' וכו' וכו', רבי, שימו לב טוב. זה גם למי שברך, תדע לך, לא נראה לי שיש דרשה שאני לא מזכיר פרסים, אני כבר אישית לא מסוגל. כאילו אם אני לא מסכים פרסית אני עוזב את הדרשה והולך, חכה, יש פרסים, חכה, האמת שהיסוד שאני רוצה להגיד היום זה קשור מאוד לסיפור עם פרסי, סיפור אולי שחלק מכירים, אבל זה סיפור שצריך לקחת הרבה בלוני חמצן, כן, בשביל לשרוד לסוף הסיפור, כן? אני היום במודיעין סיפרתי אותו, אבל לא החזקתי מעמד, בסוף כבר צחקתי. טוב, בקיצור, שימו לב טוב, אבל בעזרת השם, לאט לאט עוד נגיע, נגיע בעזרת השם, שימו לב טוב, אתם חגורות, כן? אתם כולם מכירים את ההרצאות שלי, צריך קצת אינטליגנציה, צריך לסיים כיתה ט' לפחות. כן? יש כאלה שרק בבית קולטים מה אמרתי, כן? אז נשים ראש טוב, וקיצור, זה טיפה אינטליגנציה, ריכוז, וממשיכים הלאה. טוב, בקיצור רבי ישראל, ממשיך הלאה. גם אצל המי שברך, אצל האשכנזים, במי שברך, אף אחד לא מבין מה הם אומרים. ושם בפנים יש אלפי שקלים שהם תורמים. בשקט, אף אחד לא קולט. עולה הבעל קורא, אתה יודע, זה הגבאי, מי שברך בבום, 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 בפנים היה שם 2,000 דולר, אף אחד לא שם לב. אצל ספרדים, אחי. מי שברחוב עושה לו, יברך את ציון תנעמי, שתרם חמישו שקולים, בעשרת השלומים. מלכת העלמה, יברך את זה. ורגע זה, חבל, אז מה? ייתן לו שבע, בקיצור רבותיי. טוב, בקיצור, אז זה סגנון, סגנונות, סגנונות, ראה של ספרדים, אוכל, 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 אשכנזים לא משקיעים על אוכל, אבל מגיע הקטע של החתונות של הילדים. יש דירות. יש דירות, ספרדים, מה תיתן לבן שלך? את ברכותיי. וגם יש לי ארגז בפלו, מחסדי נעמי, ויכול לקחת, בשמחה. יש יומיים לתאריך, שייקח, לא חייב להחזיר. עליי, עליי, אבא תורם ביסקוויטים לחתונה, חבל על הזמן. רבותיי, שימו לב טוב, שימו לב טוב. אז אני פה איתכם ביחד. פשט שני, למה? מה הפשט שאמר, האם רמת, אנחנו צריכים לדאוג, לא להתלכלך? נתחיל הרגע. שנייה רגע, שנייה, נקשור טוב. כן, אני מרגיש שזה לא מודק טוב. הכוס קשרה לפסח הכוס? והידית? והגרגירים מעל? וגידו, נמשיך הלאה, רבו ישראל. שימו לב טוב. שימו לב טוב. טוב, רבו ישראל. נמשיך הלאה. כן, זכוכית אין שום בעיה, כאילו, כאילו, ספרדים אין בעיה. תפלון א', סעיף. איפה אתם מלחמים פה? אה, לא? כבית. תפלון א', סעיף כבית. טוב, רבו ישראל, שימו לב טוב. מה שלא יהיה, אנחנו ממשיכים הלאה. אני רוצה להסביר, מה הפשט לא להתלכלך? רבותיי, אז אתם שמים חגורות עכשיו בסייעת כמו שהבטחנו? מה זה לא להתלכלך?
קיבלנו נשמה חדשה. ובליל הסדר, אתם יודעים, סדר, זה אותיות סוד, דרש ורמז. אין פי. מה זה פי בדרך כלל? פשט. נכון? כל התורה כולה נדרשת בפרדס. פשט, רמז, דרש סוד. היה פעם איזה רב אחד שהגיע לקהילה. אמר, רבותיי, תוסיפו לי בבקשה במעטפה. אני, כי אני יודע לדרוש את כל התוירו כולו. פשט, רמז, דרש סוד. בואו לבחרות, נתחיל. והיה פרשת וישלח, הוא התחיל פשט. וישלח יעקב מלאכים לפניו, אל עשיו אחיו, ארץ השעיר, שדה אדום. מה להם, זה היה פשט. אמרו לו, טוב, תגיד משהו. הוא אומר, משהו. לא, תגיד דבר תורה. הוא אומר, דבר תורה. לא, תגיד חידוש. הוא אומר, לא, מי אני? אמרו לו, זה לא חידוש, ראו שאתה אבל. הוא אומר להם, זה היה פשט. טוב, תגיד הדרש. הוא אומר, אני אגיד לכם את הדרש. וישלח יעקב מלאכים לפניו. יא בוי, אמרו לו, תגיד את הרמז, זאת אומרת, תראו את הרמז וזה יפה. וישלח מלאכים. אמרו לו, ומה עשו? הוא אומר, וישלח יעקב מלאכים לפניו. אלה סברים. הבינו שבן אדם חונדו לה כל הראש, חביבי. הבינו, הבן אדם גמור, חביבי, של תואר בי-איי, ראשי דבות בוגר הברבנל. גמור על כל הראש? רבותיי, אבל כל התורה כולה פשט רמז דרש סוד. ליל הסדר, אין פי. למה? אומר הרב הקדוש, יחל הברכה מקומרנה, ללמד אותך שאין פשט בליל הסדר, הכל על פי הסוד. מצווה לספר ביציאת מצרים, לשון ספירות. חסד, חוכמה, בינה, דעת, תפארת, נצח, יהוד, יסוד, מלכות, כל זה! בליל הסדר מקבלים נשמה חדשה, חביבי, הכל ספירות! אנחנו קיבלנו נשמה חדשה, ודרך אגב, מיד שיצא החג ירדה לנו הנשמה הזאת, ואנחנו עכשיו מקבלים אותה בספירת העומר. כל יום עולים, עולים בספירה, עולים 1, 2, 3, 4, 5, מקבלים, קיבלנו את האורות, ואז עולים למעלה. עד כאן רבו ישי, ליל הסדר עם כל ההשפעות וכל העניינים. השאלה היא, תכלס, איך מושכים את ההשפעה הזאת ודואגים לנשמה שקיבלנו שלא תתלכלך? ממש, הייתי קטן, חשבתי שהכוונה לא להתלכלך ככה. עכשיו אני מבין שצריך להיזהר, לא ללכלך את הנשמה הזאת. לא, יש נשמה גבוהה. כל אחד ביתנו קיבל עכשיו נשמה חדשה, רבותיי. עכשיו כל אחד ביתנו נקי וטהור. סך הכל יום ראשון של חול המועד, אנחנו עדיין בהשפעות של ליל הסדר. איך אני משמר את הקיטל הזה, את הנשמה הלבנה, אלוקיי הנשמה שנתת בתוריי, איך אני משמר שלא תתלכלך חלילה וחלילה. עד כאן רבו ישי, השאלה איך משמרים. זה היום הנושא. איך משמרים את הנשמה? רבותיי, הכניסו ראש טוב. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה ידועה. חכם מה הוא אומר? מה ידעו את החוקים המשפטיים אשר ציווה השם לקלל אתכם? מה אתה אומר לו? אפיקומן. אף אתה אמור לו כהלכות הפסח, אין מפטירין אחר הפסח, אפיקומן. מה קשור? מה הוא שאל? מה אתה עונה לו? מה הוא שאל? מה עושים פה? מה אומר לו? שמע, יש הלכה בסוף ליל הסדר. כשאתה אוכל את אפיקומן, אסור לאכול דברים מתוקים. אפיקומן, תוציאו מיני מתיקה. למה שצריך שישאר הטעם של אפיקומן, במה? בפה. מה הוא שאל? מה ענו לו? זה כמו אחד בא לחנות. אומר, אפשר לחם? אומר לו, המוכר שחור או לבן? אומר, לא משנה, אני עם אופניים. אין קשר, סתם. איך קוראים לך רבנו? שם טוב, טוב שם משמן טוב, ועד 120 שיהיה לך. רבותיי, שם טוב כאן אומר תירוץ יפה יפה. מי שרוצה לדעת, תגיד לו, חכם. גם החכם הוא כמו הרשע, הוא שואל מה העדות וחוקים המשפטיים, אבל מה הוא מזכיר את שם השם? והוא ידע, השם שיבשר ציווה, השם אלוקנו. טוב, תגיד לו מההתחלה ועד הסוף. כי הוא רוצה לדעת, אבל יש כאלה שלא רוצים לדעת. מה הם רוצים? להתנגח כמו הרשע, תגיד לי, למה אתם לא עושים צבא? הוא רוצה לדעת באמת למה לא עושים צבא? זה לא מעניין אותו, הם רוצים להגיד את שלהם. אבל די, כשאנחנו יוצאים בסמינרים של חבר'ה חילונים ששואלים יפה, יש לנו תשובות של 12 עד 15 דקות, נותן תשובה עד שהוא לומד על הרגליים ומצדיע למי שלומד תורה, אני לא עוזב אותו. אני מוכיח להם שצבא זה מצוין, הכל בסדר גמור, אוהבים את כולם ומעריכים את כולם, אבל אדם שלומד תורה הוא מעל הכל. בראתי יצרה בשרה, אבל אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ, לא שמתי הגמרא בסרט נדרים דף פי א', אומרת הגמרא, חביבי, אם לא ברית התורה, אין עולם, חביבי, אין עולם. סגלו בבת רבה התחלה. הוא שאל שם אחד המוראים, איפה כאן נטור הקרתא? איפה כאן שומרי העיר? יראו לו את הרוסים, ולדימיר, סרגי, איגור, בוריס, סאשה. שומרים, אתה יודע, הרוסים בדרך כלל כולם שומרים. כולם שומרים בדרך כלל. פעם שאלו איזה רוסי, אתה שומר שבת? הוא אומר, אני לא שומר השבת, איגור שומר השבת, אני שומר שבת הבאה. אתה יודע, גם כששאלו אותו על שמירת שבת, הוא מדבר איתך על שומר בבודקי, חבל הזמן. איי, אמר לו, לא, זה לא נטור הקרתא. מי זה נטורי קרתא? איפה האבריחים?
עבודה, איך קוראים בלשון הגמרא לאברכים? בטלנים. בטלנים. זה יפה ככה לקרוא לבטלנים. נכון שהכוונה, מה זה בטלנים? בטלים ממלאכה. בטלים ממלאכה ועוסקים בתורה. אבל אני נפגעתי, אגיד לכם את האמת. כאילו, אתה נכנס פה איזה רב גדול, אתה אומר לבן, שמע, בני, זה אחד הבטלנים של הדור, אחי. מגדולי הבטלונים. מי זה פגע? אומר רבנו אריזה, אתה יודע למה השאירו את השם הזה? ללמד את כל עם ישראל שמי שמבטל את הגזרות מעם ישראל זה לומדי התורה חביבי. קראו להם בטלנים כי הם מבטלים את הגזרות, יא צ'יצ'ו, יא בויה, יא רני, יא צ'פלקה, יא דרבקה, הבנת או לא הבנת? הבנת יא שווה, הבנת או לא רני, הבנת? הבנת, יופי. מי ש... רבותיי, אנחנו חייבים את כל החיים שלנו ללומדי התורה. לומדי התורה מביאים את כל השפע לעולם. אבל אז מי שרוצה לדעת, אני מסביר לו. אני מסביר להם. איך אני עושה להם? אני עושה להם ככה. תגיד לי, אתה מאמין באלוקים? אחד שואל אותי חילוני בסמינר. למה לא עושים צבא? עכשיו, הוא רוצה לשמוע. כי הוא שואל יפה את שמה הרב, אני מכבד דתיים. אל תראו אותי ככה. סבא שלי גם היה שוחד במרוקו. סבתא שלי הייתה מלאך המוות. דודה שלי תוקעת בשופר עם ציצית ושפם. חבל לך על הזמן! אחד כזה הוא רוצה לשמוע. אדם שרוצה לשמוע, אני אומר לו. מה אני מספר לו? אני אומר להם, אתה מאמין באלוקים? אני אומר לו, אתה מאמין באלוקים? אז הוא נפגע. תגיד לי, רבנו, מה אני עושה פה? מה אתה מאמין? מי תרם? אמרו, אתה בסדר, סליחה, שאלתי. בתורה אתה מאמין? אומר, פגעת בי, מי תרם את הספר תורה? זה סבתא שלי מפרס. סתכל, פתח. פתחתי, רואה את השמות. חתונג'ה בג'נג'ן, מולוג בטוטיאן, סמובר בת מנובר, מרצדס בת יגואר, והסיפור עדיין לא נגמר, רושן רוס בת אגוז, שוקולו לא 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 בן קוקה קולה, מרצדס בת מיונס, שמות מדור המבול בפלגה, כל שם ארבע שיניים נופלות לך, אחי. לא. יש להם את הקטע הזה, מה הפרסי בקטע הזה? כבוד רב. כבוד הוא עושה אשכבה. אתה מרגיש כאילו קברן, לא? אשכבה. בקיצור. טוב. שימו לב דוב רבי זה. ממשיך הלאה. אמר לו, תגיד לי, בחזל אתה מאמין? אמר לו, מי תרם את הגמרות? סבתא שלי מצד האמא, פורטונה בת ויקטוריה. חבר לך על הזמן, פלורה בת פלפורה, מה קרה לך אתה? אז אני מביא לו את כל החזלים על מעלת לומדי התורה שזה מעל הכל. ואז אני אומר לו, עכשיו בוא נתווכח. למה הם לומדים תורה ולא עושים צבא? דבר, תגיד אתה. אומר לי, אתה שואל אותי, אתה צריך לענות. אמרתי לו, אולי תענה, אתה. סומך עליך. ימשיך כבודו, ארץ הבת. כבודו רואה, הוא לוחש בטוב. כדאית בחגיגה. בקיצור. אין דה סנוקר. בקיצור. רבותיי, סגור העניין. אחד שרוצה לדעת, אחד שלא רוצה לדעת, אלא רוצה להתנגח. רוצה להתנגח. אין מה לענות. תביא איזה בוחרי חטוב. קרנפייב. שים אותו באשבולו. יבא, מי? יש בו לא. בוא בוא. שימו אותו באש בו לא, תפל בו. כתוב הקט שיניו. חסוך לי לאסור להרביץ, כן? רק מכות יבשות שלא יראו שיש דם. בנועם, הכל בנועם. אני צוחק. מה זה הקט שיניו? שוט בעניין אב. הרב בקשי דורון, היור צייט. חלק ב' סימן א'. שם על הרב יש תשובה, על תיאטרון, אם מותר שיהיה מזוזה בתיאטרון. הרב בקשי דורון, הוא פסק שאסור שתהיה מזוזה בתיאטרון, היה בחיפה תיאטרון שגם מדבר שכפירה וכו', הוא אמר שזה נקרא בית עבודה זורה וצריכים להוציא את המזוזה משם. למחרת בבוקר שהוא הוציא את הפסק הזה, כל השמאלנים מתחת לבית שלו, זה לא יפה, אנחנו גם יהודי. Why you talk? למה ככה אתה מדבר? קיצור. What do you say? מה אתה אומר? הזכרתי. מגן המורה שלי. הייתה לי מורה לערבית ולאנגלית ביחד. קראו לה בסמה אבו סמרה. שם פרטי של חיידק, שם שני של וריאנט. מפחיד. רבותיי, והם צעקו לרב בקשי דורון, למה אתה אומר שאנחנו לא יהודים? לא מגיע לנו מסוזה? מה, בגלל שאנחנו חילונים? אנחנו יהודים? הרב בקשי דורון אמר, זכיתי לקיים מה שכתוב בהגדה. עקה את שיניו. מה הכוונה עקה את שיניו? לא כתוב תוציא לו את השיניים. אתם מכירים את זה, שאתה בא לרופא שיניים, שהשן כואבת, שנהיה בריאים שלא נצטרך. אבל הרופא בשיא שוב הדעת, עם המשקפיים פה. כן, בבקשה, מה כואב אותך? מה כואב לי? מה זה משנה אותך לך? מה כואב?
אומר שן, אז אני בודק, ואני נוגעת בשן. רגע, אתה בודק או נוגעת? אומר, מה זה משנה? זה אני. הבנתי, יש לו בהתחלה בקטע עם הזכר והנקבה. ואז הוא מביא לך את המראה הזאת. קירים את המראה הזאת, נראה את הדינה. זה נראה כאילו אדם שיש לו גבות להסתרק, נכון? אני נותנת בשן, אם כואבת מרים יד. ואז הוא עושה בום, פח! מרימים אותו לבולה, אחי, מה זה מרים יד? כן? וולה! אומר, אמרתי מרים יד? לא מרים אף שלי למעלה! אמר, סליחה, סליחה, סליחה. רבותיי, שכואב השן, מה זה אומר? שיש תקנה, יש תקנה לשן, למה? השן מתקשרת, מתקשרת עם השורש. אבל ברגע שהשן, אתה רואה, לא מרגיש את השן, וגם דופקים, אין כלום. אין כלום, חביבי, זה אומר שאין תקשורת עם השורש, זה אומר שאין תקנה. אומר הרב בקשי דורון, אדם שבא להוציא את עצמו מן הכלל, צריכים לתת לו מכה, אתה לא יהודי בכלל, מה אתה רוצה? לקח לכם את המזוזה. מה? אופה, זה מראה שכואב להם. זה מראה שכואב להם, זה מראה שכואב, זה מראה שיש תקנה. ולכן אומר הרב בקשי דורון, מי יותר טוב? אתם יודעים, בחז"ל, בגמרות, כשחז"ל אומרים משהו, זה הכל לפי הסדר. תראו, רב חיים קניבסקי נפטר, תראו איך רב חיים קניבסקי מגלגל ש"ס. פעם שאלה, באו לשאול את רב חיים קניבסקי, למי עדיף לתרום? לארגון שתורם לאנשים שאין להם ילדים, או לארגון שתורם לאנשים שלא רואים, עיוורים בר מינן. אמר לו רב חיים קניבסקי, פשוט מאוד, יש גמרא לגבי פסח. בפסחים הגמרא אומרת שמה, לגבי סוגי המרור. אומרת הגמרא חזרת, תמחה, חרחבינה, עולשין, עוזרדין. אומרת הגמרא, כל הדברים האלה סוגים של מרור. ואומרת הגמרא שלפי הסדר שהם כתובים בגמרא, קרה גם לפי הסדר, זה ההידור שלהם. מי שיכול ייקח חזרת, מי שלא יכול תמחה, מי שלא יכול חרחבינה. אומר רב חיים קניבסקי, לומדים מכאן שחז"ל אומרים לפי הסדר, וכתוב בגמרא במצע כ"ה עמוד ב' שארבע חיים אינם חיים, ואחד מהם זה אדם שלא רואה, ואחד מהם אדם שאין לו ילדים, ואדם שלא רואה זה לפני, אז לכן צריך לתרום לפני בשניות, קיפל את כל השץ, הנה קיבלת. אומר רב בקשי דורון גם בהגדה אותו דבר, אחד חכם, ואחד רשע, ואחד תם, ואחד שלא יודע לשאול. מי יותר טוב, הרשע או התם? לפי הסדר, רשע. איך זה יכול להיות שרשע יותר טוב? יפה מאוד. אני אגיד לכם, יכול להגיד לכם את זה, רבותיי, באופן הכי ברור שיש. אתה מגיע להרצאה, קורה הרבה, אני מגיע להרצאה, בפרט אם זה אזכרות, אתה יודע, אנשים עם הלב שלהם פתוח, ואני מתחיל לדבר, מדבר, פתאום מתחיל לדבר על תכלית החיים, שבת קודש וכולי, אני אומר לך, אנשים כל החיים מבזבזים, והוא חי כמו בהמה, ואני אומר, כל החיים שלו עובד, אוכל יושן, עובד, אוכל יושן, עובד, אוכל יושן, ויש כאלה, הוא עובד שתי משמרות, אז הוא עובד, עובד, ואז יושן, יושן, ואז אוכל, אוכל. קיצור, אני אומר, כמו בהמה, ומתסביני, אני אומר, כמו בהמה, ואני אומר, מכילה, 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 מכילה מהבהמה. כי הבהמה עושה רצון בעליה, שנאמר, ידע אשר קונהו, והחמור יבוס בעליו, ישראל לא ידע, מי לא התבונן? פוח, איזה פיצוצים. פתאום אתה קולט את האנשים בכיסא, כמו קקטוס. פום פם פום פם, דה נה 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 נה, פום פם פום פם. זה מפריע להם. ואתה רואה את זה, יאללה, מה הוא מדבר זה, נו? מה מדבר שטויות, יאללה, נו? אתה רואה את הפרצופים שלהם, מה מדבר זה, נו? מה מדבר שטויות, מה? מה מדבר? ויש כאלה, הלו, הלו, מה השטויות האלה? מה אתה מנצל את זה, שזה השכרה? מה, אתה עושה כאן הטפה לחסרה בתשובה? עושה פה שטיפת מוח? אבל יש כאלה דווקא נהנים, יש ברכות. וכל שנייה מרים את הבן, ברוך אתה אמוני, אלוקי מלך העולם, בונה פרי, שמתי לב שהם לא אומרים את הסוף. הסוף זה בפה. בונה פרי, יום. בואו נרדה אמרנו אלו גדול עליו שהכל יאללה, אין סוף. זה תופעה, תבדקו, ברוך, הוא מסתכל על הדרך, ברוך אתה אמרנו, אלו גדול לך העולם, בואו נהיה מנחו. זה תופעה מעניינת. שואל אותך היה הרב, מה חזק זה? פי! הוא דיבר, חביבי, קופץ, משהו חמוד זה, איזה רב, תותח, תודה, הוא מבסוט בהדרשה. הייתי בחולון, בסודאי, ישב שם איזה אחד עיראקי, בן 85 ו-4 חודשים וכל הדרשה עושה לי וואו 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 יצאתי מהרצאה ואתה שמע, נתת לי כוח אומר לי וואלה חוואל עליך כבוד הרב, אתה מבוזבז אמרתי לו למה אומר, אתה מבוזבז, אתה צריך ללכת לקולנוע כאילו זה המסר שיצא לו מהרצאה, במקום להתחזק את החונדול הזה המסר שיצא לו מהרצאה שאני מבושבז ואני צריך ללכת לקולנוע על זה נאמר, נמשל כבהמות נדמו את המשל הוא הבין, אבל אתה נמשל כמו בהמה, רבותיי, יש פה בעיה קשה הרשע שזה מפריע לו
זה מראה שזה הפריע לו, יש תקנה. מי שזה לא מפריע לו, אין תקנה. אמר לי פעם מישהו שאורי זוהר, אורי זוהר, והחבר שלו, שנפטר, הרי גיינשטיין, זה בדיוק הדוגמה. אורי זוהר, כל דבר הפריע לו. הרי גיינשטיין זורם, גם השירים שלו, אתה יודע, הכל על הגבול כזה. שבת בבוקר, יום יפה. אמא שותה המון קפה, בסדר, בישול אחר כלייה, אחר רפייה, אתה יודע, אבא שותה, קורא המון עיתון, עיתון של אחות עולם בחלק ו', לידנו המון בלון, בלון זה גם מחלוקת ארוחות שבת, כאילו כל השירים שלו זה מחלוקת הפסקים. אבל אורי זוהר, אתה היה, מה זה, השם ישמור, רב יוספי תמיד אומר, חברים יקרים, במקום שבעלי תשובה עומדים. אומר, אם יגידו לי שהרב אורי זוהר הוא אחד מלמד וב, אני מאמין, ככה אמר רבי ספי. כי במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים לא יכולים לעמוד, כמו שביא הגמרא ברכות למדלת, וכתוב שבעלי תשובה, שעושים תשובה מאהבה, כתוב בגמרא ביומה פי וב, כל העבירות הפכים לזכויות. כל העבירות לזכויות, ואז רבי ספי עושה. והיו לה הרבה עבירות. והיו לה הרבה עבירות. איך הוא חזר בתשובה? זה הפריע לו. הרשע זה מפריע לו. רבותיי, אז זה הבאנו בינתיים הבדל קטן בין החכם לרשע. אבל לא מובן מה עונים לרשע, אפיקומן. אז תירוץ אחד אמר פה שם טוב, שזה, תסביר לו מה התחילה ועד הסוף. אבל יש תירוץ אחר, רבותיי. שזה בעצם התירוץ שאני אתן לכם עכשיו בסייעת הדשמיה, יעזור לנו להמשיך את השמחת החג לכל השנה כולה. ואת הקדושה שקיבלנו, ואת הקיטל הזה הלבן של הנשמה שלנו שקיבלנו, להמשיך את זה לכל השנה כולה. אני ברשותכם פותח בסיפור, אני יודע שהזמן שלי, אני בעצמי ממהר מאוד, אבל יש לי עד 8:08 איזה ערבית, ואני גם הייתי צריך לצאת ברבע לשמונה, אבל איפה סידר את זה, עם המקום השני, איפה אתם יודעים, עושה קומבינות, חבל על הזמן. אומר, הרב אמר שהוא נתקע, הרב אמר שזה התבלבל, הרב אמר שזה, הפיל את זה עליי, וברוך השם זה יסתדר העניין, ישתבח שמו בעולם, השם ישמרו וחיהו, לעד ולעולמי עולמים, אמן כן צלה. בקיצור, סידר אותה חבל, שערי קומבינות לא נעלה לו, איזה יופי, חבל, היה לי, אני פתאום נעלם, ואז אני קולט מה הוא אומר, שהוא מאשים אותי, זה לא משנה עכשיו, יפה. יפה מאוד, עשה לי סיבוב יפה, אבל אני מסכים לו, הכל לשם שמיים. בקיצור, שימו לב טוב. אז לכן, בזכות איפה הרבע שעה הזאת אנחנו, את המסר. שימו לב, אני באמת לא יכול לדבר 45 דקות. לא מתחיל להתניע, כן, זה ערב טוב, זה 20 דקות. שימו לב טוב. רבותיי, אני עכשיו נותן לכם עכשיו, אני רוצה להגיד לכם בהקדמה. אנחנו עומדים עכשיו לקבל יהלום. יהלום, אם מי שיעשה את מה שאני אומר, אני מבטיח לו רבו ישראל, קיץ, בריא, טוב, חי, שמח וקדוש. שימו לב טוב. סיפור קטן, אני בפרשת שופטים, שופטים או כי תבוא, כי תצא באלול, הייתי במלון ציפורי בכנרת, סמינר משפחות. אני מגיע לסמינר משפחות, רואה איזה בחור בן 21, בא אליי, אומר לי, הרב גלאזר, אני מאוד אוהב אותך, אבל לא באתי בשביל ההרצאות שלך, אני רוצה לדבר איתך. עכשיו, זה בחור ישיבה שנפל, אני רואה, אתה רואה לפי הבלורית, יש לו בלורית של האדמו"ר מקלמנטינה, ויש לו מכנסיים צמודות שהוא לא יכול ללכת, הוא רק קופץ ללכת, כזה חבל הזמן. הוא מכניס את המכנסיים עם שמע ישראל, השם יקרא שם אחד, ברוך השם נכנס, ברוך השם. ואתה יודע, זה בחור ישיבה, הוא היה בטוח שהוא יפרוץ לעולם. איך אמר לי אחד, אני מיציתי את הישיבה, מיציתי, אני חתול המיצי, מיציתי. אני פורץ לעולם, לאן הוא פרץ? שליח פיצה. והיא מקבל קידום כאילו בשוארמה, והיא מקדמים אותו, הוא עונה לטלפונים בשוארמה. הוא מרגיש כמו נתניהו בקבינט, כן אזרחי ישראל. מה אני שם בלפה? אמבה, בחירה נכונה, בחירה נכונה. לכו על חצילים, לכו להצביע, ככה. הוא מרגיש נתניהו, כן, אני עדיין אומר נתניהו, כי זה בושה להגיד מרגיש ראש ממשלה שיש היום, כן, זה בושה. אתם יודעים, היה שלושה רופאים שהתווכחו ביניהם איזה רפואה הכי מתקדמת. האמריקאי אמר, מה זאת אומרת? Of course, אנחנו הכי מתקדמים. לנו היה יהודי, ולנו היה אמריקאי, שלא היה לו לב, השתלנו לו לב, תוך שבוע, הלך לשכת עבודה, חיפש עבודה, התחיל לעבוד. היה שם רופא אחד פרסי, אמר, ג'וג'אם, בבא, אנחנו הכי חובי. מי אתם, בבא? אנחנו לקחנו אדם בלי לב, גם בלי מוח. השתלנו אותו גם לב, גם מוח. מבצע. באותו יום חיפש עבודה. למה? חבל. יום עבודה, בבא. יש אישה, יש ילדים, יש סנדוק. אתם יודעים מה זה סנדוק, כן? זה ארון הקודש שלהם. זה הארגז של הכספת. זה ארון הקודש של הפרסים, סנדוק.
זה שם קדוש, שים לי סנדוך. תוך יום חיפש עבודה. בלי לב, בלי מוח, תוך יום, קם, השתלת לב, מוח, חיפש עבודה. הגיע רופא ישראל עם החבר'ה, אתם מדמיינים, לא אתה ולא אתה, עם כל הכבוד. אנחנו לקחנו אדם בלי לב, בלי מוח, ובלי שכל ובלי דעת. השתלנו אותו ראש ממשלה. וכל המדינה מחפשת עבודה עכשיו, חבר אחר הזמן. עבודיי, הוא היה בטוח שיפרוץ לעולם. שיפרוץ לעולם. עכשיו, מה קרה לו? אני אגיד לכם מה קרה לו. הוא אמר לי, הרב, אני צריך לדבר איתך. אמרתי, אין בעיה. דיברתי איתו באחד וחצי בלילה אחרי עונג שבת. אמר לי, ודרב, עזבתי את הישיבה בגיל 16, כי היה לי יצר רע, כמו שיש לכל הבחור הישיבות יצר רע. כל בחור יש לו את זה, כל בן אדם בחיים יש לו ניסיונות. פתאום יש לו בחור אחד שהוא יצר רע של ביגוד, ותספורות שמשהו ככה, אתה יודע, מאפרה לקינים, תחום שבת. פתאום יש לו איזה, אתה יודע, משהו בגדים כאלה צמודים, שהוא עושה אפשי, זה גוג ומגוג. יש לו כמין דברים כאלה, או אייפון, אתה יודע, שהוא מתלהב. יש לך וואטסאפ? ככה מתלהבים כאלה, ככה, כמו חולה נפש. זה תסמינים בעייתיים, זה נקרא מטלצים, מתלהבים צעירים. ויש גורסים מתפתחים צעירים. בקיצור, לא משנה עכשיו, איך קוראים למחלה. חולים. עכשיו מה, אז עכשיו, כל אחד זה מגיע לו. אבל, יש כאלה שמתגברים, והעיקר תורה, הוא עובר את הניסיונות עם כל הקשיים, העיקר לומד. הוא לא הצליח לעמוד בניסיון, הלך, יצא לעבוד, ואתם יודעים איך זה, שליח פיצה, שליח שוארמה, ואז הוא פותח עסק של אופניים, ואז גונבים לו את הפנימיות, ואז הוא מוכר דינמיות, ואז עוצרים אותו בכלא, קיצור, בלגן! הוא הגיע לגיל 22, קיבל בומבה. איך אני תמיד אומר, יש רב שמחזיר את כולם בתשובה. מי זה הרב הזה? סטריט. מי זה סטריט באנגלית? הרחוב. הרחוב מחזיר את כולם בתשובה בסוף. הם בטוחים, אני אעזוב, אני אעשה חיים, אתה דתי, מתלהבים. מי שהיה פעם בתורה, בחיים הוא לא יהנה משום דבר. הוא בחיים לא יהנה משום דבר. היה פעם נכד אחד של רב שולם שבדרון. הוא הגיע בירושלים, והוא עבר שם בדרך איזו הפגנה של שמאלנים. ספונן אחד אמר, תגידי, אתה שבדרון? אמר לו, כן. אומר, הסבא שלך זה רב שלום שבדרון? כן. תדע לך שאני לא מוכל לו. תגיד לו שאני לא מוכל לו. אומר, הוא נפטר. אומר, לא מוכל לו! אומר, מה? אומר, אני פעם אחת שמעתי דרשה שלו, ומאז אין עבירה אחת שעשיתי עם לב שלם. אני חילוני גמור, אבל אין עבירה אחת. הוא כזה נתן לי מוסר. בגללו, אין לי נחת מהעבירות. הוא לא מצליח למצוא סייעת הדשוויה בעבירות. אין לי נחת. שתואמים את האמת, חביבי, הכל מתפוצץ. ואז הם חפצים את עצמם, היה פעם זה שתי בחורי ישיבה, התלהבו, רצו לעזוב את הישיבה. קיצור, אמרו יאללה בוא נעזוב את הישיבה. זרקו את הכיפה, נכנסו לאיזה בר, אחד תפס בירה, אמר ברוך השם חילונים, איזה כיף, ברוך השם חילונים. איזה כיף חילונים, ואז לקח את הבירה בטעות וברך, ברוך אתה השם. הוא אומר, אנחנו חילונים, אמר סליחה, למדי לי חוקיך. בקיצור, תשמעו טוב. אמרתי לו, בוא נדלג. Where is the bomba? מתי קיבלת את הבומבה? אומר כבוד רב, בחודשים האחרונים הבחורים מהישיבה שלמדתי איתם התחילו להתחתן. התחילו לחתונות. הוא אומר, אני מגיע לחתונות, איזה משפחות, איזה חתנים, נכנסים ככה עם המקבט, נאי, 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 וקלה צדקת עם שפם. והאימא בכלל, סירה להזזל. צוחק. רבותיי, אומר, ואני, אין לי כלום, הוא לא יכול לקחת להתחתן עם אחת שהיא חילונית, וגם חרדית לא תיקח אותו, הוא תקוע באמצע. אומר, וכל היום אני בדיכאון, שר להשם, ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, לפעמים אין לי כוח, בעולמך להיות. היי, רחום וחנון לפניך גלוי, כאן יהודי שהלכות, בהמשך, השערה הוא תלוי שיש לו שערה. זה שולי מפורש. רבותיי, תשמעו מה הולך כאן. אמרתי לו, ברוכים הבאים למועדון. אין אחד שעזב את הישיבה ובסוף יוצא לו מזה טוב. אבל מה ההבדל? תשמעו טוב. תשמעו טוב. תשמעו טוב. היה פעם סיפור על רבי צלם מבורקי. פי איזה סיפור, אני אספר את זה בקצרה כי הזמן פה יש. הוא היה ילד קטן, דפקו להם בדלת, הם היו עניים מרודים, הוא היה בן 9. איזה גוי אחד עומד, לימוד רעב, לימוד רעב, לחם, I want לחם, טוב. הוא בא, אמא, מאמי, who's interested, מרצן חלס? לא היה להם כלום, רק חלות לשבת. היו עניים. אמר לה, אמא, תני לו אוכל, אומרת, אי אפשר, זה לתתי, זה לקידוש. ואז הוא אמר לה, אמא, אמר לה כזה, בקיצה של ילד, את יודעת, שחותכים את החלה, לא יורד דם.
שחותכים את החלה, לא יקרה כלום. מה דואגת? כאילו, הקיצה יפה של ילד. שחותכים את החלה, לא יראה דם. אם עוד אין דם עבורת, חתכה את החלה, לך תביא להגוי הזה. הביא את זה להגוי, הגוי אכל, שמח, בירך אותו, הלך. עבור 40 שנה, רבי צלם מקליש, היה אדמור גדול, הם יוצאים ליער, קבו לשבס, אך, איזה אורות, איזה אורות, איזה אורות, שבס שלמי, מבואי רחה, פתאום באים גויים, שודדים, שודדים, יא צ'יצ'ו, רוצים כסף, אבל אין כסף. הלך הכסף, דוד, זה מוקצה בשבת. אין כסף, הם הורגים, השם ישמור, אתם יודעים. שודד שורא מישהו שזה, הוא מוריד אותו. כמו שהיה אחד, זה הלך לבנק. פעם שדד בנק. ומישהו ראה אותו, אמר, אתה ראית אותי? כן, בום, הוריד אותו. ואתה ראית אותי? כן, בום, הוריד אותו. תגיד לי, ואתה ראית אותי? אמר, אני לא ראיתי, חמתי ראתה אותך. בקיצור, הורידו. באים להוריד, אומרים, רגע, רגע, יש להם ראש, ויש שולחן ערוך עולם תחתון, שאומר שאם יש ראש, ראש מוריד ראש. קראו לראש השודדים שהוא ירוק את הרב. אומר לו, בכבוד, תעשה בקשה אחרונה, אז הוא עושה שמה ישראל, פתאום הוא רואה את הגומה שלו. מה, תגיד לי, שהיית ילד לפני 40 שנה, איפה היית גר? אומר לו, כך וכך, תגיד, דפק לכם בדלת איזה גוי אחד, כן, זה אני. אומר לו, האמת, הגוי הזה זה היה אני. ועכשיו בזכות זה שאתה נתת לי את הלחם, אני משחרר אותך ואת כל החסידים שלך. ולא רק זה, אני מבטיח בסייעת הנשמע, בלי נהדר, אל תפסתי למילה. כל גניבה שאנחנו עושים, מעשרות לכולל שלך בעזרת השם. היי, רבי צלם מקליש רץ לאמא שלו לבית אחרי מיירי. אמר לה, ממי, ממי, אמא, את לא יודעת, אני בעצמי לא הבנתי מה אמרתי שם. אני אמרתי שחותכים את החלה לא יורד דם, לא הבנתי איזה עומק יש בדברים שלי. שחותכים את החלה לפני 40 שנה, לא יורד דם אחרי 40 שנה. בחור ישיבה שנמצא ומתגבר, אמרתי את זה לבחור, בסוף הוא חותך קשה, חלה זה צמות כאלה, נכון? ניסיונות, קשיים. אבל שחותכים את החלה, וזה גם לא קשור לבחור ישיבה, זה יכול להיות גם לנו מבוגרים, שלום בית, יש אישה לא פשוטה, יש בעל לא פשוט, גלגול של בטטה, לא עושה כלום. לא עושה כלום. שואל אותו, מה עשית היום? הרבה כלום. קצת שום דבר, הוא לא עושה כלום. הבן אדם חביבי, רק ישן, נרדם ברכב הסוס, חבר לך על הזמן, כל יום בספה. כל יום בספה. רבותיי, אבל האישה מתגברת, והיא מוכלת, ומתגברת, והבעל גם אוכל אשתו. חותכים את החלה, בסוף יוצאים ילדים. איי, איי, איי. שחותכים את החלה, לא יורד דם אחרי 20 שנה, רבו ישראל. עד כאן, רבותיי. המסר נקלט? איך זה קשור לחכם ולאפיקומן? יש לי 5 דקות. מעשה שהיה איתי לפני כמה שנים טובות. תחזיקו ראש טוב ואת הבטן גם. צימר בצפון, זה היה הסיפור. איך זה הגיע? זה היה חודש אב. חודש אב, אני מסתובב בקמפים של ישיבות. בקיצור, שבוע טוב. אני צריך להיות בחיספין בשעה 1 בלילה. ישיבת פורת יוסף. מסיים ב3, עד שאני חוזר לבני ברק, זה 5, 5:30, מתקשר אליי חבר שלי, אומר לה, גלאזר, שם שבור, לא קרה כלום, הכל בסדר, לא קרה כלום. הרב גלאזר, אני נמצא עם הישיבה הקטנה שלי, בצפון, אתה יכול להגיע? אמרתי, איך אני אגיע? בבוקר רוצה, ב-11, אמרתי, איך אני אגיע? אני בבני ברק, מה אני אומר לך, יש לי קו בני ברק צפון? אומר לי הרב גלאזר, אני משלם לך כפול. אמרתי לו, איפה זה? פתאום נפתח לי השואה על הלוז, טוב? אמרתי לו, אבל איך מה אני אעשה? אמר לי, שמע, יש לי גם צימר, שזה חצי שעה מהאזור שלנו. אתה מחיספין, תחזור לצימר שלי, ותהיה איזה, אחרי זה תצא לבני ברק. בבוקר אחרי הרצאה. אמרתי לו, 3 בלילה, 3:30 אני מגיע לצימר, זה צימר, יש חצר כזאת גדולה, מלא מלא דירות יפות כאלה, והוא נתן לי דירה. הייתי אני, הנהג, ואחד הילדים הקטנים. רבותיי, תשמעו טוב. 3:30 בלילה, הוא אמר לי שיש גם מקווה טוב, הייתי כולי מזיע, הם עשו שם על האש, נכנס בירח של על האש, אמרתי, נכנס למקווה. לפני שאני נכנס, אני שומע שיש משפחה לידינו, שיש להם ילד אוטיסט, כמו שיש לי בבית, שצועק, עושים קולות, וואו, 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 צועקים, אני מכיר את זה מהבית. אבל עכשיו זה צימר, זה לא בבית, זה ליד הבית, ברוך השם. טוב, זה גם צימר. עד עכשיו כל הזמן זה בתוך הבית, עכשיו ליד. טוב, אני נכנס למקווה 3:30 בלילה, אני רואה פרסי. חמוד, בן 60 בערך, עם כובע גרב, שפם קטן, הצידה, כאילו מארגן פיגוע, בלי חולצה, מכנסיים רחבות, הוא יכול להכניס רכבת הרים שם בפנים,
ברמודה כזאת, וכפכפים של פעם, אתה יודע, שהוא קיבל מתנה מחומני בבר מצווה, כפכפים כאלה, אתה יודע, כפכפי גומי. טוב, תשפור רבי זה. תשפור רבותיי, טוב, כבר שראיתי את זה, נכנסתי. כבר צריך לראות אותו ככה, סוגר ככה. אמרתי לו, ערב טוב, עושה לי, זה ערב טוב זה? זה ערב רע! אמרתי לו, למה ג'ונו? למה? זה נבלה, זה נובח שמה, וף וף! סרדם חורדם, עושה לי חול בראש, מוח שלי זז מתחת לאדמה ועלה למעלה. וח וח מיקולי סרדם חורדם, ניפח לי מוח! מוח שלי קומו בלון! קומו בלון? לא כמו, קומו. רבותיי, אתם צוחקים עכשיו. אתם כלי שני, אני כלי ראשון, יד סולדת. אתם יודעים מה קרה לי ששמעתי את זה? אני מרגיש שהבטן שלי לא מתקשרת עם הגוף, היא רוצה לקפוץ. לא נעים, הוא עצבני מספיק. וח וח מכולם, סרדם חורדם. עכשיו אני הולך מוריד את הבגדים במטלה שם, ואני מת לצחוק. עכשיו אני כבר רוצה להיכנס למקווה, ולא יכול. אני פוחד שיראו אותי צוחק, אני צוחק, מוריד את הבגדים, צוחק, חבל הזמן. עכשיו ידעתי שזה הרצאה, כן, דרך אגב, כן, ידעתי, אני בונה הרצאות במקרים, אתם יודעים. בקיצור, אני נכנס למקווה עם המגבת של פומה. אני עולה מהמקווה, הוא מולי. עצבני. אומר לי, סליחה, אדון. אני רוצה, אומר אותך, וורד קטנה. אני רוצה להגיד לך וורד קטן, כאילו, אני רוצה, אומר אותך, וורד קטנה, זה ביידיש, אני רוצה להגיד לך וורד קטן. אמרתי, כן, אבל אתה יודע, זה לא בפלפטורמה, בוא נעשה את זה בקונספט אחר, שאני יותר קצת, אתה יודע. אמר לי, לא, קוצ'יק. קטן, בבא. בקטנה! זה היה חודש אב, רבותיי, אני מחזיר אתכם עוד פעם ללוק. 3:30-4 לפנות בוקר, חושך מצרים, צפון, פרסי עם כובע גרב, ברמודה, כפכפים, ואני עומד מולו כמו מנורת חשמל, כמו עמוד חשמל, ככה. ואז הוא אומר לי ככה במקווה, בלי חוצה. עושה לי, הוא עושה כזה עמידה כאילו בראש ישיבה. עושה לי, כתוב באגדה. מה קשור אגדה? אבי, החונדול. כתוב באגדה. של פסח, לא, של פורים, אני יודע של פסח, כן? כתוב באגדה, כנגד ארבע בנים תורה דיבר. ואז הוא אומר, אחד חכם, מה קוראים אותו? מרגלית. ושלו מתוק מדבש. שני, זה נבלה. זה רשע. זה נבלה שטן. רשע. שלישי טעם, יש אומרים טמבל, דפוק. רביעי בכלל בדבח, גם לשאול לא יודע. מסכן בדבח דבו נקי. עכשיו רבותיי, אתם צוחקים? רבע לארבע לפנות בוקר, אני עם המגבת. אני מרגיש, הנשמה שלי קופצת, אני מת לעשות לו פעם הפרצוף. אתה יודע, קודה לוק. יש מקשיב לי קושייה. ואז הוא אומר, יש אותי קושייה. יש לי קושייה, כאילו, יש אותי קושייה, יש לי קושייה. בי שלמה חכם בשולחן, מותק. גם טעם טמבל שישב, לא נולד, לא מפריע. שאינו יודע לשאול בכלל חסכוני, גם לא מבקש עוד צלחת אוכל. ואז הביא צעקה במקווה. אבל רשע נבלה! רשע נבלה! מי די רשע פה בשולחן? מי די רשע פה? אבל תשמע, לא אני. לא אני. לא, אני חיברתי את האגדה. יש אומרים שזה רבי עקיבא. אומר לי, אני יודע לא אתה. זה וורט. רבותיי, אני אומר לו, שמע יפה, וורט חזק, וורט חבל הזמן. אני אומר, זמן, זה קושייה. ואז הוא אומר, רגע, שמה תשובה? קושייה ברורה, נכון? מה קושייה שלו? חכם בשולחן, טעם. מי הביא את הרשע נבלה בשולחן? ואז הוא עושה לי ככה עם האצבע. אלא מלמד. כל מקום בחיים אתה הולך, חייב יהיה כוס בתוך נשמה שלך. אתה קונה בית, יש שכנה מפגרת סועקת בשלוש לפנות בוקר. אתה קונה רכב, מנוע בטבחת עלך. אתה בא לסימר, בנבלה הזה סובג לך וח וח בתוך מוח שלך. יש לך כוס בתוך נשמה.
רבותיי, אהבתי. הוא אמר דבורת של החיים, ואנחנו נדול הזה. כל מקום יש ניסיונות, יש קוצים. כל מקום. החוכמה היא שמי שמתגבר על הניסיונות האלה, הוא לא יכול לעזוב את המתיקות, רבותיי. בחור ישיבה, שהתגבר על הניסיונות, ובסוף נהיה אברך בן תורה, הוא יכול לוותר על המתיקות, הוא לא יכול. בעל שוויתר לאשתו על כל מיני דברים שהיא עשתה, התנהגות לא טובה, אבל הוא ויתר, בסוף זכה לילדים צדיקים, בסוף זכה לנחת מהנכדים, הוא נהנה או לא נהנה, בטח, בהתחלה קשה, חותכים את החלה, אבל אחר כך, יש קוצים, אבל את הקוס בתוך נשמה צריכים להתגבר עליו, ואז אתה מרוויח קרבת השם שאין כדוגמתה. זה מה שאומרים לחכם. בינתיים זה חוקים ומשפטים אצלך. אבל דע לך, עוד כמה זמן הכל יעבור לך, זה יהיה מתוק. אין מפתיר, רבי זה הסוף. אין מפתירין אחר הפסח. מה זה פסח? זה קורבן. אחרי שתקריב קורבן ותתגבר, לא תפתיר אפי קורבן, לא תרצה כלום יותר מזה, חביבי. זה כזה מתוק, שלא תרצה שום דבר חוץ מזה, רבי ישראל, בקדושה והתורה. עכשיו זה אנחנו ככה יוצאים לקיץ. ניסיונות בעיניים, ניסיונות בין אדם לחברו, ניסיונות בבית. תדע לך, מי שמתגבר בסוף נהנה. אין מפתירין אחר הפסח, אחרי הקורבן. אין מפתירים, אין אפי קורבן, לא רוצים כלום. ההרגשה הזאת שהתגברתי והתעליתי, אין יותר טוב מזה. להיזהר לא להתלכלך, רבי ישראל. שנזכה כולנו בעזר השם יתברך. סייעתא דשמיא גדולה ושמחת בחגיך. והיית אך שמח ללמוד ולמד. שמור ולעשות לכן הרצון ולומר אמן.